טוב, היי כולם, אז כאן קשת וורד, ואני עשיתי תספורת, ולוורד ורד גזרה וצבע בחום, והיום חלק, איזה חלק זה היה? לא זוכרת, נראה לי ארבע, כן. חלק ארבע של המרגל, לכו תצפו. שלום תלמידים. בוקר טוב, המורה. בוקר טוב. אז היום אנחנו הולכים לטיול שנתי. מה? אבל אף אחד לא הודיע לנו בכלל. זה נכון. ומי אתם שלא תיתנו לי ללמוד, אנשים? אני הלכתי לספרייה. שקט, חנון. תתעלמו מהחנון הזה, אבל מה, אבל אף אחד לא הודיע לנו על טיול שנתי. כן, כלומר. אוקיי, אז תורידו את הפרצופים המופתעים כי זה כיף. אוקיי, ואם אני אסתכל על זה ככה, זה פשוט לא ללמוד. הכי טוב. אוקיי. אז בוא נעבור על חוקי הטיול. אוקיי, חוק מספר 1. כולם הולכים בטור. אוקיי? עכשיו, חוק מספר 2. כעבור הרבה זמן. אוקיי, זה כל החוקים. עכשיו, בזמן שאנחנו מחכים לאוטובוס, אנחנו נלך לספרייה ולהגיד לחנון שהוא חי בסרט ושילך איתנו לטיול. ייי. עכשיו שמישהו יתנדב. לא אני. לא אני. לא אני. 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 אתה חי בזה. בוא כבר יחר בסרט. לא רוצה. הוא דרמה, בוא נלך לראות. חנונים חלשלושים. תילחמו! מנובל. אני אכיר מישהו. כעבור הרבה הקאות נוספות. אני עדיין מעוצבן, המורה. הוא הכיר לילד המכוער הזה. אדון, whatever שלא קוראים לך. אז כמו שאמרתי, אין לי מושג איך קוראים לך ולך ולכולם פה, חוץ ממנה וממנה, כי אתם חיות בסרט. אז אני לא רוצה להתערב, אז אני רק רוצה שאתה תדע לך למה אתה מקיא על חבר שלך. הוא לא חבר שלי, הוא אידיוט. בקיצור, למה אתה מקיא עליו? כי הוא אידיוט. אני אמור לקלל פה. אוקיי, שקט. בזה נגמר הדיון, אנשים, ואתה תוריד את הפרצוף הכועס. או שלא תהיה עם פרצוף בכלל. תודה, יופי. עכשיו אנחנו הולכים לטיול. רק אומרת, זה רק מעל גיל 18, מפה, מתחת לגיל 18. אף אחד. אוקיי. אני בן 16. לא, אני בעצם בן 15 וחודש. אז אתה לא יכול ללכת, שלום, ביי. אוקיי, כולם להוריד את החיוכים. האוטובוס שלנו קשוח. אז, מפה בן 19. אוקיי. מפה בן 18? אוקיי. מפה בן 17. וה-15 האידיוט ההוא. עכשיו הלכנו. רק מזהירה, זה טיול קצת מלחיץ. אני לא מפחד מכלום. אני אוהבת פחד. אני יכולה לפחד. אני יכולה לקרוא לאנשים לסבל. אוקיי, שמעתי, שמחתי לשמוע על העדפויות שלכם, אבל עכשיו נצא. אוקיי, תלמידים, הגענו. אומייגאד. אומייגאד, את חייבת לעוף מפה. הבית הזה רדוב.
אוקיי. המורה רמה זה המקום המשעמם הזה. כולם מלא בעובש. אוקיי, את טיפש. אוקיי, תלמידים, זה סיור לימודי, אז כולם הולכים אחריי למעל לכוח. יאו, מקום זה כל כך משעמם, כאילו איך. למה את מתקרבת אליי? זוזי. למה את אומרת לזוזי? תקפי כבר. את יכולה להגן עליי, חי בסרט. טוב, כולם להיכנס. בוא נצלצל. תפתחו לי כבר באמא שלכם! אוקיי, אפשר להיכנס. אוקיי. כולם ללכת אחריי בשביל היפה הזה. נפל לי הקשת! נפל לי הקשת! העולם נחרב! אוקיי, הרמתי את הקשת, הכל טוב. טוב, יאללה, כולם להיכנס מהר, לאמן לכוח. טור הזה ארוך מדי. כולם להתקדם. פעם מותר לעקוף אותי. אוקיי, יאללה. טוב, אתם תסתדרו בטור. אוקיי, תלמידים. עכשיו, תוריד את הפרצופים. מעולה. עכשיו, כל הבנים להסתדר בקבוצה. רגע, בוא נספור אתכם. 3, 3. אה, לא. יש לנו בעיה. מי מהבנות רוצה להצטרף לקבוצת הבנים? לא אני. לא אני. לא אני. יו, יו, יו. בו. תפסיק. אם לא תבקש סליחה, אני הולכת לגבור לך את הגופה! ובמקרה טוב מאוד יש פה קבר, שיספיק לגוף הפצפון שלך. אם לא תפסיקו בקרוב, זה יהיה אתם. אוקיי, ככה יותר טוב. אוקיי, בגלל שהיא לא טובה אצל הבנים, אז החנון מצטרף אלינו. לא. לא. אוקיי, שלום. טוב, עכשיו, קבוצת הבנות, אתם הכי טובות, אז בואו תתקדמו. יאי. אתם. רגע, יאי. לא, אתם עדיין לא קבוצה. לא, מה עשיתי? תיקחו אותי. נופל לי הקשת שוב. בקיצור, בנות, אתם מתחלקות לזוגות. אני. אני עם הבסטי שלי לנצח. גם אני. אנחנו בסטיות. מורה, למה את מאחורית? כי מצאתי פטריה. זה פטריה אכילה, אני אוכלת אותה. ועכשיו יש לי קלקול בטן. אני מתה עכשיו. מה? כולם, בנים, תתחלקו את זאת. אנחנו. אוי ובוי לי. תתרחק ממני, ילד מכונן. אוקיי. אוקיי, בסדר, אתה יכול להתקרב קצת. אבל לא יותר מדי. למה, אתה יודע, אני רגיש. אוקיי, אנחנו ראשונות. בית חדוף, זה השם השני שלי. אוקיי, חניכים, אני צריכה לצלצל בפעמון ואתם תלמידים. חכו רגע, הפעמון הזה מקולקל. אוקיי, הדלת נפתחה, כולם להיכנס. אנחנו ראשונות. גם אנחנו, בואי כבר כתומה. יש לי שם, את יודעת. כולם להיכנס קדימה. אתם חנונים. אני לא חנון. תתמודד. אוקיי, סגור את הדלת. אוקיי, עכשיו כולם תופסים חדר וחוקרים עליו, או שסתם משתעממים שם עד שנלך. בוא ניקח את החדר הכי יפה. אנחנו. בקומה השנייה בדרך כלל יש את החדרים הכי מהממים. כן, בוא נעלה למעלה. למעלה! עד שתגיע המעלית, תהיה מחר. עכשיו, אנחנו, למטה, למטה. אני מפחד ממעליות. מה? למה את לא מספרת לי דברים? חתיכת לסבית קרועה. כאילו, איזה לסבית? מה יש לי בראש? אוקיי, אנחנו נתפוס חדר, מטבח, שיהיה. אני שמן. אני בהיגיינה גוף. אתה מלא חצ'קונים.
אוקיי, המעלית סוף סוף הגיעה, אז יאללה עולים. מצאתי לכם דבר מושלם, מצילה. איזה מושלם! אומייגאד, איזה מתוק הוא! אחת יכולה לתת על מיטה, ושנייה יכולה לתת על פוף, יש מנורות יפות על כל מקום, אני יכולה למחן הזה. איזה מתק, איך תודה רבה! אני רואה שאני אשאר כאן הלילה, זה מקום הכי יפה בעולם. יו, פתיבה. מלא בקריפי, קריפי זה השם השני שלי. רוצח את זה השם השני שלי. בגי. אוקיי, בוא נסדר פה קצת, כי סדר זה השם השלישי שלי. זה השם האחרון, סדר. אוקיי, בגלל... אוקיי, את רוצה לשחק עם החתול בזמן שאני אסדר פה? כן. אוקיי. אז תשבי כאן ואל תפרי לי לסדר. אוקיי, בוא ניקח את הפסל הזה לפה, ונדליק את זה. זה כאן. אוקיי, סיימתי לסדר. יאללה, עכשיו בוא נעשה פה דברים. בוא נלך לשום. רגע. יאלום, מצאתי פה יאלום. את קלטת שעכשיו כל הקומה השנייה שלנו. בואי, נלך לראות מה יש כאן. אוקיי. זה מנטוש. אומייגאד, למה יש פה נר אחד על קריפי. מה התמונה הזאת עושה כאן? לא, לא, לא חיפיים. בוא נתלה אותה. אומייגאד! את שמה למה שאני רואה? אומייגאד, את קולטת? אנחנו שמנו תמונה ונפתח האור. צריך לשים את כל התמונות. את חושבת מה שאני חושבת? לשים את כל התמונות. כן. זה חלב בריחה. אני יכולה לאחל לך בריחה. בוא נצא את כל התמונות. תמונות. איפה יש תמונות? לא, אין פה תמונה. בואי נתפצל. רגע, אוקיי, להתפצל. לא, לא צריך להתפצל. כי זה לא טוב להתפצל. תמונה! איך לא שמו לזה לב? לא יודעת, אני ראיתי את התמונה הזאת, חשבתי זה סתם עכביש מת. אוקיי, בואו נרד למטה. אוו, יש לנו עוד שתיים, יש לנו עוד שתיים. מי יודע בזה? המשכתי. הנה, תמונה, תמונה. תמונה, תריבוע. בואו נמשיך להסתכל, תחזיקי את זה את. בואו נחפש עוד. תחזיקי. עוד תמונות, אנחנו צריכות תמונות, המורה. אין פה עוד תמונה. עוד תמונות ריבוע, זאתי? זה לא זאתי, זה לא זאתי. אולי בטבע. מה אתם עושות? תתעלמו ממנו. תמונה, תמונה, תמונה. רגע. אני מכירה את זה שבחדרי מריחה, תמיד כאלה הם נפתחים. יאללה. בוא נעשה. אומייגאד, מגניב. ידעתי, ידעתי. יש שם תמונה, יש שם תמונה. כן! יאללה, בוא נעוף מכאן. רגע. לא להשאיר ראיות. יאללה. אוקיי, בוא נתחיל, נתחיל על המחק. רגע, אבל תחזירי את החתול הזה. אני חתול. אוקיי. יאללה. תבדוק. לא, זה לא מתאים לפה. הנה. כן. יש! יש! מה זה? אומייגאד. אומייגאד. אומייגאד, מה זה אמור להיות? לא יודעת. בוא ננסה. אומייגאד. עוד מקום סודי, בתוך מקום סודי. אומייגאד. יש כאן שיקוי למוות, שיקוי. אני צריכה את זה. יש כאן שיקוי לישון. זה חזיר חצוי. יש שם שיקוי, יש כאן פויזן, יש כאן לישון. מאלה. אומייגאד, מה זה הדבר הזה שם? בוא ננסה. להזיז את הצורות האלה. אולי הוא לכאן. וזה ל... אומייגאד! עד יונה ללחוץ על הכפתור. בוא נלחץ. מה זה עושה? בוא נלחץ. מה קורה כאן? מה עשינו? נפל דברים מהתקרה! מרי מתחפף מכאן. רגע, רגע. זה נעצר. מה
זה? אני לא רוצה לגעת בזה. לא, רגע, אל תגיעי בזה, זה מסוכן. זה רגעת. לא, אל תגיעי בזה, אתה הפכי למפלטת, אני ראיתי סרטי אמה. אוקיי, בסדר, בוא ננסה. אבל יש שם בקר בצד, אולי אני אשים אותו וכל מקרה לי? או... אני חושבת איך לגעת בזה. תחיל בהצלחה. אוקיי. אם את תהפכי למפלטת, תדעי שהיית חברה טובה. גם את. לסגור, לסגור. אני מוציאה אותה! לקרוא לאחרים? אומייגד, שמענו ראשי, מה קרה? ורד? הפכה למפלטת נוראית בצבע ירוק עם 500 עיניים. מה? אוקיי, 8 עיניים, אבל זה עדיין הרבה. חכו רגע, אני הולך לשירותים. רגע, תלכו אתם. לא! אבתי היפה. למה היא הפכה למפלטת? היא גם ככה לא אהבה אותי. היא שנאה אותי. ומילאה אותי בג'וקים. חלק שתיים. לא! אל תשכחו לרשם לערוץ, להפעיל את הפעמון ולעשות לייק. ביי יוז! לא, אל תגידי ביי לאהובתי.